איך <אח> <אח> להפיק וידאו לצורכי הוראה, גם מבחינת שידור חי כמו שאנחנו עושים היום, גם הכנה של סרטונים לשימוש בלמידה אסינכרונית אס או סינכרונית בכל מיני צורות. באמת הבאנו כמה מומחים בעניין מכיוונים שונים, מיכל תפרט יותר על, על מי הם. אבל אני רוצה להתחיל דווקא עם האיפכא <אח> מסער, למה, למה לא לעשות וידאו? כן? הדבר ראשון, וזה שקף שאני אוהב להראות מתוך מחקר, מישהו, בחור ששם על הראש שלו איזשהו סנסור של גלי מוח ו ומדד את הפעילות המוחית שלו לאורך היום. ומה שאתם יכולים לראות, ששני האירועים שבהם המוח שלו פחות פעיל מאשר למשל בזמן שינה, זה כשהוא בשיעור וכשהוא רואה טלוויזיה. עכשיו תחשבו מה קורה כשאנחנו רואים שיעור דרך הטלוויזיה, זאת אומרת לצורך העניין הוראה בווידאו. נראה לי כאילו מתכון למוות מוחי פחות או יותר, כן? אז זו סיבה אחת למה לא לראות וידאו. ויותר ברצינות באמת מחקר שנעשה ב-2015 בסביבה של מוקים, הראה שהתלמידים שרק צופים בווידאו, ההישגים שלהם בקורס הכי נמוכים, התלמידים שלומדים בצורה יותר פעילה, באופן לא מפתיע, ההישגים שלהם יותר גבוהים, וזה נתמך בהרבה מאוד מחקרים מתורת הלמידה אז כאמור הווידאו הוא לרוב חוויה פסיבית וכבר סיבה לא לעשות וידאו, כן? אה, עוד דבר מבחינת ה ה מה שאני קורא התחזוקה, זאת אומרת אם אני מכין אה, נניח איזושהי אה, פעילות במודל ואני רואה שיש איזושהי טעות אני נכנס ועורך את זה, אם אני הכנתי וידאו ואני רואה שיש טעות זה אומר להקליט מחדש, אה, כל שנה אני צריך להקליט מחדש כי צריך לעדכן את התכנים, מה שאם הייתי עובד במדיה אחרת היה לה הרבה יותר קל לעדכן. ודבר אחרון, צריך לזכור נגישות, ונגישות אני מדבר לא רק לגבי אנשים שנניח יש להם קשיי ראייה ולכן, ובמדיה אחרון יכולים להשתמש באמצעים שמגדילים את הפונטים וכן הלאה, אלא גם מבחינת וידאו דורש תנאים מאוד מסוימים בשביל שאנחנו נוכל לצפות פה, אני צריך להיות במקום שהוא שקט, שהתאורה מתאימה, שאני לא מפריע לאחרים ואחרים לא מפריעים לי, אני לא יכול כל כך לשבת למרות שאנחנו רואים את זה, אבל יותר קשה לשבת עם וידאו נניח בבית קפה רועש וללמוד, לעומת זאת עם ספר לימוד או לפטופ וטקסט אני יכול. ובכל זאת למה כן? דבר ראשון, יש את האפקט של נוכחות המרצה ואם אתם מכירים את התיאוריה של Community of Inquiry, בהוראה, במיוחד בהוראה מכוונת, הנוכחות של המרצה מאוד חשובה ואין כמו לראות את המרצה פנים אל פנים, אז זה חשוב חוץ מזה חלק מהתכנים שאנחנו רוצים להעביר אותם יש להם מימד ויזואלי או מימד של נניח תוכן מהשטח אנחנו יכולים והילדה שלי בכיתה ב' עוזר הוראה שלהם לקח אותם לסיור בקיסריה פשוט הוא הלך עם המצלמה בקיסריה והם מהבית הצטרפו אליו אז באמת יש תכנים מסוימים שהם מבקשים וידאו כן? זה מתוך אגב עמוק של אוניברסיטה העברית על מין, מינייה, רבייה מינית, מנהיה רביעית, כן? והדבר האחרון זה, זה אפשרות של, של הדגמה, דבר שחשוב, אני חושב במיוחד במקצועות הנדסיים, מדעיים, אנחנו נניח כימיה, אני רוצה להראות איך עושים מעבדה ואני יכול פשוט לצלם ולהדגים, מה שאנחנו רואים פה זה מורה בן שבע מסביר על איזשהו, איך הוא בנה מכונת רוב גולדברג ומראה גם את כל הניסיונות הכושלים ובסוף את ההצלחה סרטון חמוד לאללה. אז זה הסיבות. וסיבה אחרונה זה שלפעמים אני משמש בווידאו בשביל לייצר שיחה, ‫ואנחנו דיברנו על ככה, בשיחות לפני, על כמה חסר לנו הקשר המיידי, הבלתי אמצעי עם התלמידים. הווידאו מאפשר לנו באמת אה, לנהל שיחה ו, וגם אז חשוב כאילו לא לצאת חתול. מי שקרא בעיתונות בזמן אנחנו מכיר את הרפרנס. אז מה הדברים שחשוב אה, להקפיד עליהם ואני חושב שהדוברים שאחריי ירחיבו את זה. דבר ראשון לתכנן ולעצב גם מבחינת עיצוב למידה, גם מבחינת אה, תכנון של הסרטונים עצמם, אה, להבין מה מטרות הלמידה שאנחנו רוצים להגיע אליהן, חוויות הלמידה שיביאו את התלמידים לאותן מטרות, מה הסיפור שהווידאו מסבר, מה הדימויים הוויזואליים שאנחנו משתמשים בהם, כל זה כדי באמת להגיע לוידאו אפקטיבי. דבר שני, חשוב להקפיד באמת על ההפקה, והפקה לא חייבת להיות הפקת שטח מתוחכמת, יכולים גם כמו שאתם רואים להדביק את האייפון על החלון ולצלם, העיקר להקפיד על, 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 ושוב, אנחנו תכף נשמע מהדברים האחרים, על איך להפיק, אגב, זאת העמדה שממנה אני מדבר איתכם עכשיו, אתם רואים, אני אוהב לדבר בעמידה, אז אני מסדר לי עמדה שיהיה לי את האור מהחלון מולי ואני יכול לעמוד ולדבר. ולסיכום, אז, אז באמת צריך להקפיד על זה שהוידאו ממוקד למטרה, שהוא קצר, שהסאונד והתאורה טובים, ו... Uh, ואידך זילד גמור, זאת אומרת תכף אתם תשמעו מהדוברים על כל מיני uh, טריקים ועצות איך לעשות וידאו אופטימלי. אנחנו אחרי זה נגיע לשלב של, uh, שאתם תוכלו להתאמן על, uh, על, uh, על ההקלטות ולפי הדברים ששמעתם. את הוידאוים שתקליטו תעלו לסביבה שנקראת פליפ גריד, אני תכף אשים את הלינק בצ'אט. Uh, אתם נכנסים, לוחצים על ריקורד. Response, ואז אתם יכולים או להקליט ללייב את עצמכם, או להעלות קליפ מהמחשב, או לעשות הקלטת מסך, הכל בתוך דקה וחצי. זאת אומרת, תהיה לכם הזדמנות לתכנן, לבנות ולהקליט וידאו של דקה וחצי. אז פה אני מסיים.